את יודעת, אני חושבת על זה, שאם הייתי אומרת לך לפני, נניח, 6-7 שנים, שזה יהיה הרכב הממשלה, ואת בעצם תסתדרי בממשלה כזאת, סביר, אני חושבת שירדתי מהפסים. אם היית אומרת לי לפני 7 חודשים או 8 חודשים שזה יהיה הרכב הממשלה, הייתי אומרת לך שירדת מהפסים. זה לא מה שחשבנו שיהיה, זה לא מה שקיווינו שיהיה, אבל בסופו של דבר, כשאנו צריכים לקבל החלטה, האם בעצם לגור את המדינה לבחירות נוספות, או להקים את הממשלה הזו, אז החלטנו להקים את הממשלה הזו. בחירות נוספות, בסבירות גם די גבוהה, היו מובילות להקמת ממשלת שמאל ערבים.